ספר לי איך הגעת, איך אתה מרגיש, מה הייתה הבעיה? אני, היה לי בעיה בכתף הימנית, והחלטתי לחפש איזו תרופה לכתף שלי, למרות שזה בורא עולם נותן את התרופה, אבל החלטתי לנסות אצל אורן. לקחתי מספר טלפון מחבר בעבודה, הגעתי לי פה, אורן בדק אותי, נתן לי כמה תרופות שאני אשתה בבוקר, בצהריים ובערב. תוך, אני הרגשתי תוך שבוע ימים, הרגשתי כשאני מתחיל להזיז את היד, וברוך השם אני רואה הרבה הרבה שיפור, ואני מקווה שזו הדרך לבוא לאורן להגיד תודה שעוזר לאנשים. אני מרגיש הרבה יותר טוב בכתף שלי הימנית, אני מרים את היד. תראה לי איך אתה מרים. קצת כואב לי עכשיו, אבל הנה, אם אני כבר מרים, הנה. ולא הרמת קודם ככה, אתה אומר? ככה לא הרמתי, לא יכולתי להרים את היד. בכלל לא יכולתי להרים את היד. הסיפור שלך הוא מדהים ומרגש, ואני מבקש ממך את האישור גם להשתמש בחומר המצולם, תמונה שלי איתך במקומות שהיא מצולה נכון ברשותך, בסדר? אין בעיה, אני מוכן. תודה, נשמה, תודה.